מסך אחר על שדרוג עבודת צוות. זה בוקר רגיל שמתכנסים לישיבת צוות וצריכים לעבוד, ואני רק אומרת שכשאתם עוקבים אחרי השקופית אני הולכת משמאל לימין, אז יהיה לכם קל לעקוב אחריי. אז כל אחד הגיע לישיבה מהבוקר שהתחיל אצל כל אחד אחרת. מישהי רבה עם החבר ופיצוץ נוראי ואולי זה הולך לכיוון של פרידה, ומישהי אחרת עשתה בדרך איזה תאונה וכאילו הרכב צריך תיקון ונורא מוטרדת מזה. השלישית דווקא התחילה בוקר סבבה לגמרי, הילדה קמה בשמחה לגן והכל הלך סבבה, איזה יופי של בוקר. והשלישי מוטרד מהביצועים שלו ומהרגע שמישהו ישאל אותו על מה בדיוק קורה שם. ובעצם לכל אחד יש איזשהו סרט בראש, וכל אחד זה סרט אחר לחלוטין. ובעצם זה קורה לכולנו, כי כשאנחנו יושבים ביחד, כל אחד נמצא בהקרנה פרטית, ואנחנו יושבים פיזית יחד, אבל בראש יש לנו הקרנה פרטית לחלוטין. ולרוב, מי שמשתלט על עמדת המקרין, זה גמד ההישרדות שלנו, והוא אוהב סרטים, סרטי אימה, מז'אנר סרטי אסונות, דרמות, טרגדיות. עכשיו, ניסיתם לדבר פעם עם מישהו באמצע סרט? זה גורם לו להיות לא נחמד, וזה קורה גם לנו כשיש לנו איזשהו סרט בראש. עכשיו, הבחורה האופטימית אולי תתחיל עם המשימה, ואיך מתקדמים, ומה עושים, אבל האחרים לא ממש איתה. ואז יכול להיות שמישהו מהם יצא עליה, או שהיא תתחיל להתעצבן, או שסתם זה כזה מין לא הולך לשום מקום וכולם מתפזרים, ממשיכים את היום שלהם. כי לכל אחד יש את הסרט שלו בראש. אז קודם כל, מי אני? אז נעים מאוד, רקפת ברנד. אני מאמנת רגשית, אישית וזוגית, עם רשת ביטחון. כי אני רגילה עוד מהזמן שהייתי יועצת חינוכית, בבית ספר לנוער בסיכוי, שאצלי יושבים בחדר, ואז יש עוד משפט שמתחיל ב, אני בחיים שלי לא סיפרתי את זה לאף אחד, אבל. אז כשהייתי יועצת חינוכית, זה היה פשוט, כי הייתה פסיכולוגית בית ספר, והעברתי לטיפולה. אבל עכשיו כשאנשים מגיעים אליי, ושמים את הקישקי על השולחן, אז כאילו, מה, אופס, אני אמצא לך פסיכולוג טוב, אז הלכתי ולמדתי פסיכותרפיה, ועם אוריינטציה של טיפול בטראומה, פוסט טראומה וחרדה, כדי באמת לתת את הרשת ביטחון הזאת למי שפותח אצלי את הדברים. מעבר לזה, אני מרצה בגנטיקה לאחיות טיפול נמרץ פגים וילודים, ושם גם אני משלבת כלים מעולם הרגש יחד עם ה, יש לי תואר שני בגנטיקה חוץ מהתואר השני בייעוץ חינוכי, וכלי שאני נורא נורא אוהבת להשתמש בו, זה האבחון באמצעות מבחן הריח, שזה משהו שנותן לאנשים לגלות את החוזקות שלהם, שלפעמים אנשים סביבם תהיגו אותם כחולשות, ואמרו להם שהם צריכים להשתנות, ופתאום הם מגלים שזה דווקא חוזקה, וגם זה נותן איזשהו סוג של מצפן לאדם, לזהות מתי הוא במיטבו, מתי פחות במיטבו, וזה משהו שעושה וואו, וזה כלי ענק גם להמשך של האימון, גם כשזה אישי וגם כשזה זוגי, כי כל מערכת יחסים מתחילה בעצם מערכת היחסים שלנו עם עצמנו. והמון פעמים אני חוזרת לסיפור של הצוות, המון פעמים אנחנו כבר לימדו אותנו בעבר שתספרו עד 10 לפני שאתם מגיבים. ובהקשר הזה יש לי סיפור חמוד על קולגה בתקופה של עוד לפני שהיא הפכה להיות מאמנת. היא סיפרה שהיא ידעה שצריך לספור עד 10. עכשיו היא הגיעה הביתה, יש לה אורחים בערב,
היא מגיעה הביתה והבית הפוך, מבולגן, הילדים מתרוצצים, צועקים, רבים, סדום מהמורה, והיא עומדת בדלת ומרגישה שהרגש הולך להתפרץ. והיא אומרת, רגע, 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 אמרו לך לספור עד 10, היא מסתובבת עם הגב לילדים, סופרת עד 10, מסתובבת אליהם ויוצאת עליהם במאה קמ"ש. אז מה בעצם קורה לנו בסיטואציה הזאת? אז זה מתחיל מתחושה גופנית ראשונית. יש קיבוץ בבטן, יש איזה גל חום או קור או צמרמורת, זה משתנה מאדם לאדם. לא סתם אנשים אומרים, אדם עלה לי לראש, זה ממש תחושה גופנית. ואז אנחנו מנסים לספר לעצמנו מה קורה, יש איזה שיעור, זה עוד פעם, כל התיאור הזה של השלבים האלה, זה שבריר שנייה. זה לא, אנחנו אפילו לא נותנים לעצמנו דין וחשבון שזה מה שקורה. אבל יש שיעור של האיום, מנסים לפגוע בי, נלחץ איזשהו כפתור הפעלה, זה יכול להיות לא רואים אותי, לא אוהבים אותי, לא מעריכים אותי, אני לא בסדר, אני לא מספיק, כפתורים אוניברסליים, יש גם כפתורים אישיים, ואז יש גל של רגש, הצפה רגשית, והמוח מבחינתו הוא לא מבדיל בין איום רגשי לאיום פיזי, מבחינתו כאב זה כאב, כאב רגשי, כאב פיזי, לא משנה, כאב זה כאב. זה שהבוס צעק עליי, זה לא יהרוג אותי. אבל מבחינת המערכת ההישרדותית, זה איום. ואז התגובה היא להילחם, לרוץ או לקפור. אז מה באמת קורה שם בתוכו? או למה מודל אפרת, אירוע, פרשנות, רגש, תגובה שתמיד מלמדים אותנו, למה זה לא עובד? אז קודם כל, מי שמכיר את הסרט הכל בראש, אומרת, אז הכל בראש גם בחף וגם בקוף, אבל מי שמכיר את הסרט, יצא לו סרט המשך, וזה לא רק לילדים, מומלץ לצפות בו. אז מה קורה אצלנו בראש? אז קודם כל, המוח שלנו בנוי שכבות, ויש חלקים שהם מבחינה אבולוציונית קדומים יותר והם מאוחרים יותר. המערכת הלימבית זה המוח הזוחלי, המוח הקדום, ושם נמצאים הרגשות, נמצאים הזיכרונות, הילחם כפר וברח, ומעליו נמצא הקורטקס, המוח החושב, שיש בו את האונה הקדם מצחית שאחראית על הפונקציות הניהוליות, ויסות הרגשות, כל החלק הקוגניטיבי שלנו. אבל ברגע שאנחנו נמצאים תחת איום, המערכת הלימבית לוקחת פיקוד, אומרת לקורטקס, באמא שלך, תעזוב אותי עכשיו בשקט, אני צריכה לשמור על האדם כולו, עכשיו אני מחבא אותך, שלא תפריע לי. מערכת העצבים האוטונומית נכנסת לפעולה, אדרנלין, דם מוזרם לשרירים על חשבון המוח, ובעצם אנחנו עוברים להיות במצב שאנחנו מופעלים רגשית, והחלק הקוגניטיבי פשוט לא נמצא שם. ואז הכפתורים, מה קורה? ההישרדות נהיית מדבקת, כי ברגע שנלחץ לי כפתור, אני מגיבה בתגובה הישרדותית, מי שמולי זה לוחץ לו על כפתור, גם הוא מגיב בתגובה הישרדותית, זאת אומרת נלחץ לו כפתור, והתגובה שלו מפעילה אצלי או את אותו כפתור או כפתור נוסף, ואז התגובה שלי מפעילה שוב כפתור, ובעצם יש לנו חגיגת כפתורים, וההישרדות בעיצומה. אז מה עושים עם זה? עכשיו, אנחנו כאן בתאימה מההרצאה, ולא בהרצאה מלאה. אז בהרצאה מלאה אני באמת נכנסת לזיהוי סימני ההישרדות. איך אפשר להיות מודעים לזה שאנחנו נכנסים להישרדות? כי ברגע שאנחנו רואים את ההישרדות, אנחנו כבר במודעות.
גם אם נכנסנו לתגובה הישרדותית, זה שאנחנו במודעות לזה שאנחנו בהישרדות, זה מסייע לנו לצאת משם. אני מדברת על מה זה לספור נכון עד 10, אני מדברת על הפרדת כוחות, על זה שתלונה היא בקשה שלא נוסחה היטב ומה אפשר לעשות עם זה, על הקשבה פעילה כדי באמת גם לצאת מההישרדות, אבל גם לנהל, להתנהל במצב שמי שמולי נמצא בהישרדות, ותקשורת מצמיחה. היום אני רוצה לדבר על לספור נכון עד 10. אז מה זה אומר לספור נכון עד 10? קודם כל אמרנו שאם אנחנו רק סופרים עד 10 זה לא עובד, כי כשאנחנו בהישרדות, תשימו לב, הנשימה נהיית יותר שטחית ורדודה, יש לנו את הקיבוץ בבטן, יש, ממש יש סימנים גופניים, ואם אנחנו ערים לסימנים הגופניים האלה, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה לקחת נשימה עמוקה. וכאן חשוב, האיך לנשום. נשימה עמוקה, שרעפתית, שנכנסת לבטן, כי עצב הווגוס עובר קרוב שם, ועצב הווגוס זה העצב שמבסס בין המערכת הסימפתטית לפרסימפתטית. המערכת הסימפתטית היא זאת שמניעה אותנו לפעולה של ההישרדות, של לדרוך את השרירים וכל זה. המערכת הפרסימפתטית מכניסה אותנו בחזרה לרגיעה. וברגע שאנחנו לוקחים נשימה עמוקה, אבל נשימה ככה ממש של כמו להריח פרח, לשאוף דרך האף ככה שאיפה עמוקה, ואז להוציא את האוויר כמו שנושפים על נר, כמה נשימות כאלה, אנחנו השגנו שני דברים, גם הפעלנו את המערכת הפרסימפתטית דרך עצב הווגוס, וגם הזרמנו חמצן למוח, וברגע שהזרמתי חמצן למוח, אני מדליקה בחזרה את המערכת הקוגניטיבית. אני יכולה לשים לב שאני בהישרדות, אני יכולה לשים לב שמי שמולי בהישרדות, אני יכולה להבין שתכלס, מי שמולי הוא לא נגדי, הוא בעדו, הוא בהישרדות שלו, הוא לא בא לעשות לי משהו רע, הוא שומר על עצמו. ברגע שאנחנו בתוך ההבנה הזאת, שגם אנחנו עושים את זה תכלס, ברגע שאנחנו בהבנה הזאת, יש שם חמלה, זה כבר מקום אחר שאפשר לפעול ממנו, ואז יש באמת את כל הכלים הנוספים שאני מדברת עליהם בהרצאה המלאה. ומה שהכי חשוב זה לזכור שהסרט נמצא בראש שלנו. זה שגמד ההישרדות מקרין אותו, עדיין לא מונע מאיתנו להיות התסריטאים, לשנות את התסריט, לשנות את הסוף של הסרט, ובכלל להחליף לגלגל אחר, לשנות את התסריט ולעבור למסך אחר.